שלום וברכה. יש בפרשתנו לכאורה דבר תימה, דבר קשה מאוד בכל מה שנוגע לקריאת השמות של השבטים. יעקב אבינו מגיע לחרן, שם הוא מייסד את עם ישראל, שבטי קור, שהם הנצחיות של עם ישראל. ואיזה שמות ניתנים לאותם שבטים, להמשך, לעתיד של עם ישראל? שמות שמשקפים דווקא את הקושי של האימהות בבניית בית יעקב אבינו. אומרת ליה, שהבן הראשון היא קוראת לו ראובן, כי ראה השם את עוניי, את הקושי שלי, כי אתה יבני אישי, יש לי יריבות מול רחל על אהבת יעקב, כעת יעקב יאהב אותי. שמעון, כי שמע השם כי שנואה אנוכי. לוי, אתה ילווה אישי אליי, כי ילדתי לו שלושה בנים. נפתלי, נפתולי אלוקים נפטרתי, עם אחותי גם יכולתי. שמות השפטים משקפים את הקושי, את היריבות, את הנסיבות המאוד מורכבות של בית יעקב אבינו. הדבר הזה שונה לחלוטין מהשמות הקודמים של יצחק ושל יעקב. יצחק נקרא על שם ההשגחה האלוקית. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו שהוא יקרא לבנו יצחק. יצחק נותן את השמות של עשיו ושל יעקב על שם המרות של הבנים האלו. עשיו שהוא עשוי ויעקב על שם המרות של יעקב אבינו. ואילו פה יעקב לא מתערב בקריאת השמות, האימהות הם אלו שקוראות את שמם של השבטים, והנסיבות, הרקע של קריאת השמות, זה נסיבות המון מורכבות האלו של היריבות ושל הקושי. הדבר הזה אומר דרשני, מדובר על הנצחיות של עם ישראל. מה פתאום שהשמות ייתנו על שם אותן נסיבות מאוד רגיעות של בית יעקב אבינו בהיווצרותו? אלא שבאמת מדובר בנסיבות שונות מאוד של יעקב אבינו מול הנסיבות של אברהם ויצחק. אברהם ויצחק היו בארץ ישראל. הם היו במקום, בזירה, של השגחה גלויה של הקדוש ברוך הוא על האבות הקדושים. יעקב מנגד הוא יצא לגלות. וביציאה לגלות אנחנו מאבדים את המימד הזה של ההשגחה הגלויה של הקדוש ברוך הוא עלינו. אין לנו אותו. אנחנו במצב של הסתר פנים. אבל דווקא בהסתר פנים הזה, דווקא בקושי הזה של כל ההתנהלות של בית לבן, של רמאות ושל תחכים, ושל הסתר פנים, קושי אמיתי, גם בית יעקב עם השתי נשים וגם השפחות וכל המתיחות, המתח שבין הנשות יעקב אבינו, דווקא שם עם ישראל נבנה. דווקא מתוך הקושי, מתוך הנסיבות המאוד מוסתרות האלו, הקשות הללו, דווקא שם יש את השגחה, השגחתו של הקדוש ברוך הוא עלינו בהיחווה, שמאפשר לנו גם להיבנות מתוך הקושי הזה. ואולי לכן דווקא ביציאתו מארץ ישראל, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, דווקא שם נגלה ליעקב אבינו חלום הסולם, שהוא מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, ואומר ליעקב אבינו, נכון אתה יוצא מארץ ישראל, ולא יהיה פה, לא תהיה פה השגחה גלויה, אבל הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, נמצא איתנו כמו בארץ ישראל בצורה גלויה, גם בגלות, יש שם נוכחות של הקדוש ברוך הוא, שנמצא שם בבניין, בבניין עם ישראל מתוך הקושי. וכאשר יעקב אבינו חוזר לארץ ישראל, אז רחל, היא קוראת לבן האחרון, בנימין, אז היא קוראת לו בן עוני, על שם הקושי והצער של הנסיבות הטרגיות של לידת בנימין, ושם דווקא יעקב אבינו מתערב, ואומר לא, הוא קורא לו בנימין, על שם הכוח, אומר הרמב"ן ועוד מפרשים, על שם דווקא הגילוי, ההשגחה הגלויה של הקדוש ברוך הוא, בחזרה בארץ ישראל. וכך גם עם ישראל כולו ידע תקופות של בית, תקופות של בית המקדש, תקופות של השכחה גלויה על עם ישראל, כמו יצחק אבינו שנשאר בארץ ישראל כל ימיו, וידע גם תקופות ארוכות מאוד של גלות, של יציאה מארץ ישראל, של חורבן הבית, של יעקב אבינו שיורד לחרן, יורד למצרים. אבל דווקא שם עם ישראל גם נבנה, כי רבים בני שוממה, אומר הנביא, מבני בעולה. דווקא בזמן הגלות אנחנו זוכים להיבנות עם כל המפעל של ההלכה, של חז"ל, של תורה שבעל פה, מה שבונה אותנו, מה שנותן לנו את הכוח שלנו, את הצביון שלנו, של עם ישראל, גם כשאנחנו חוזרים, אנחנו חוזרים בנויים יותר, חזקים יותר, מחושלים יותר, על ידי הגלות. ונכון, השמות שלנו הם שמות של גלות, כלומר זה מה שנותן לנו את הצביון ואת האופי שלנו, כמו ל... שבטים עצמם שמקבלים את השמות דווקא באותן נסיבות של קושי ושל הסתר פנים, אבל כשחוזרים לארץ ישראל, אנחנו חוזרים בנויים יותר וחזקים יותר ומוכנים יותר.
וגם הנסיבות הפרטיות של כל אחד מאיתנו. יש לנו תקופות של גילוי, של גילוי פנים של הקדוש ברוך הוא, של טוב ושל נחת ושל חסד, וגם תקופות קשות יותר של הסתר פנים, של מורכבות, של התמודדויות. אבל דווקא מהמורכבות, מהקושי, דווקא שם אנחנו נבנים, אנחנו יודעים לעבור את התקופות האלו, ולומדים מהם, ונבנים מהם, ומתחזקים מהם. שבע ייפול צדיק, וקם מתוך הנפילות, דווקא משם, הוא יודע בסוף לקום ולעמוד איתן על רגליו. וגם אנחנו צריכים, אמנם, לא מחפשים את הקושי חלילה, אנחנו מחפשים את הטוב, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו טוב, חיים ברצונו, אבל מתוך הקושי אנחנו גם יודעים שהקדוש ברוך הוא נמצא גם שם איתנו, גם בהסתר פנים, הוא נמצא שם איתנו, ומסייע לנו ועוזר לנו להיבנות ולהתחזק ולהתחשב. כשאנחנו חוזרים לתקופות היפות והטובות, אנחנו הרבה יותר גדולים והרבה יותר בנויים. שתהיה לכולנו שבת שלום.